ערב טוב, מסע אלחיר וברוכים הבאים למהדורה המרכזית של דמוקרטי-טיווי, הערוץ בשיתוף הציבור, הערוץ שלכם, מכם ואליכם. הערב אנחנו עם תוכנית גדושה במאורעיינים שתמיד מעניין לשמוע. את התוכנית אנחנו הערב נפתח עם חבר הכנסת אלי אבידר, שהודיע אתמול על הקמת המפלגה החדשה שלו, ישראל חופשית. הוא כבר נמצא איתי כאן באופן. אנחנו ננסה להבין איך מתכנן אבידר להצליח להיכנס לכנסת ולא לשרוף קולות. הערב אנחנו גם נערך באופן דובר צהל לשעבר, רונן מנליס, שידבר איתנו על הקשר בין אירועי שומר חומות ואירועים אחרים לבין עליית התמיכה הציבורית בגזענות, שבאה לידי ביטוי בתמיכה באיתמר בן גביר. אנחנו נדבר גם על דוח מררי בעקבות פרשת הפגסוס, פרשת פגסוס ומשטרת ישראל. יהיה איתנו עורך הדין יהודה שפר ואיתו גיל גן מור מהאגודה לזכויות האזרח. ולסיום, ישראל פריי יהיה בכנס יש עתיד, שם הוא יהיה עם שרת הכלכלה אורנה ברביבאי, שאולי תנסה להסביר לנו עד מתי נמשיך לשלם יותר, למרות שאין להם הרבה מה לעשות, כי אנחנו בתקופת בחירות. אבל כאמור, את התוכנית הערב אנחנו נפתח עם חבר הכנסת אלי אבידר, שהכריז על הקמת מפלגה חדשה, ישראל חופשית, כאשר עדיין לא ידוע לנו מי יהיה ברשימה שלו, והאם הוא מחכה להצעת איחוד ממפלגות אחרות. מסע אל חיר, אלי. ישר, כן. אתה רואה, ישר, בא, זה למי. כאילו, את כבר שמה את כל הספקולציות של כל האחרים. ברור, מה זאת אומרת? למי אתה הולך לחבור? בוא נתחיל בלשמונה לאחר. עם מי אתה הולך לחבור בסוף? לא בתכנון. כל החבירות זה נראה כמו תוכניות של דיור מוגן. אני לא מחפש דיור מוגן. כי אני לא מחפש דיור מוגן. מה, עבודה זה דיור מוגן? אני לא מחפש. מרץ זה דיור מוגן? לוסי. כן, אני פשוט מנסה לחשוב למי. הסיבה, כחול לבן זה לא, ויש עתיד זה לא, ומה משאיר אותך? זה מה שפצח, אני מיותר פה. גם אני לפעמים מיותרת כשאתה מתחיל לדבר. את שמה תמונה, ואת יכולה לדבר ולענות גם. בוא אני אסביר את הדבר הפשוט. לא היינו צריכים להקים את המפלגה הזאת אם אנשים היו עושים את העבודה שלהם. היינו שנה בממשלת השינוי, הבטחנו לציבור 4 הבטחות. נאשם בפלילים לא יכול להרכיב ממשלה, חוק הגבלת קדנציות, ועדת חקירה לצוללות שיצא לנו המאיים עד שהם עשו את זה, אחרי ההפגנות, והדבר הרביעי זה שקיפות. לא עשו את זה, ולכן לא ניתן להם עוד פעם את המפתחות. צריך שיהיה פה בכנסת הקרובה מפלגה שתילחם על הערכים האלה. ומי? אחרת זה לא יעבוד. עם מי אתה הולך? אני לא אומר עם מי אני הולך, ואני לא אומר מי הולך איתי. כי זה יקרה בספטמבר. אבל חבר הכנסת אלי אבידר, אנחנו צריכים לדעת. אתה מדבר, אתה בא לקדם את המפלגה החדשה שלך. מי הולך להיות איתך? לא באתי לקדם, את הזמנת אותי לרעיון. אבל בוא אני אסביר. הזמנתי אותך לרעיון. מי שיהיה ברשימה שלנו, אני לא אומר מי האנשים, כי זה יקרה בספטמבר. מי שיהיה ברשימה שלנו, ה-DNA שלו מאוד ברור. זה DNA של מחאה, DNA של מחאות חברתיות, ו-DNA של אנשי תואר מידות. זה מה שמעניין אותנו. אנחנו לא רוצים להקים עוד יש עתיד. הנה, אני אומר לך. לא רוצים להקים עוד יש עתיד, לא רוצים כוכבים וכוכבות, לא רוצים להקים עוד כחול לבן, אין לנו פריטנציות לכל מיני דברים. יש לנו דבר אחד, קטנצ'יק. אנחנו רוצים לשמור על הדמוקרטיה. אוקיי, אבל אתה רוצה... אנחנו רוצים ישראל חופשית מגזענות. ואתה רוצה לעבור. בוודאי שאני רוצה לעבור, ואנחנו גם נעבור. אוקיי. אתה גם עד הדקה ה-99, כשאתה תבין שאולי אתה לא תצליח לעבור את הסקרים. תגידי לוסי. אתה ראית מה קרה לזליחה. תגידי לוסי, בבחירות... ראית מה קרה לזליחה, אתה ראית מה קרה לזליחה. תני לי להסביר. חלילה, אני לא משווה אותך למשה פייגלין, אבל אתה ראית מה קרה למשה פייגלין. אפילו הילד שקד זה לא... הבנתי. אוקיי. לא נשאר מה לענות. אם את רוצה, אני בכל זאת יענה, ואני אגיד לך את הדבר הבא. אנשים הצביעו בבחירות האחרונות עבור גרוטסקות פוליטיות. למה? כדי שיעבור. אוקיי? אנשים הצביעו לבני גנץ, 4.5 מנדטים, הצביעו לו כדי שיעבור אחוז חסימה. אז אני שואל, לנו לא תצביעו? לנו שהיינו במחאה, נתנו 1.5 שנה מהחיים שלנו, היינו אתכם בכל צומת, בכל מקום, כשהייתם מיואשים, אמרנו לכם שייאוש זה לא תוכנית עבודה. 7 ימים בשבוע, אתם יודעים בדיוק מי עבד כדי להציל את הדמוקרטיה. כאשר כולם התייאשו, כולם אמרו, יש לו קואליציה של 72 ח"כים עם כחול לבן, יש לו עוד 6, זה 78, אין מה לעשות. בטח שיש מה לעשות. נלחמנו והפלנו אותו. אותנו לא תצילו? לנו לא תצביעו? למי תצביעו בדיוק? אנשים לא בודקים כאילו עם כמה מנדטים אתה יכול להוסיף להם? זאת אומרת, למה לא חשבת, נגיד, לחבור למפלגת העבודה? א', אנחנו יודעים. עם כמה מנדטים אתה יכול להביא? נגיד לצורך העניין, אם אתה חובר למפלגת העבודה, כמה מנדטים אתה... הייתי אצלך כאן לפני חודשיים. נכון. מאז הרעיון אצלך, לא התראיינתי במשך חודשיים בכוונה, שתיקה תקשורתית, כי זה לא עניין אותי כרגע, כי אני בונה שטח. לא בונה יחסי ציבור. אחד הדברים שבדקנו בכל המפלגות שלא עברו בפעם האחרונה, ציינת את זליחה, היה את חולדאי, אלה היו בעיקר מפלגות שמבוססות על יחסי ציבור. לא היה להם שטח. אני בונה שטח.
אנחנו כבר שבועות שלמים, יום-יום בחוגי בית, יום-יום בארץ. נראה. בונים שטח, וזה מה שחשוב, כי מפלגה בלי שטח לא תעבוד. עכשיו, הדבר השני, תראי, החברות, יש כאלה שנורא רוצים לחבור, וזה בסדר גמור. אני מאמין בדבר פשוט. היה בלפוריסט אחד, היה איש מחאה אחד, בקמפיין האחרון, בכנסת האחרונה. זה לא מספיק. צריך שתהיה מפלגה. כן, לא הייתה, היה עוד מישהו. מישהו אחר דיבר על חוק נאשם בפלילים. שמעתי שהיום את הבדיחה, בני גנץ הוציא הודעה. אבל אתה יודע, גם בוגי, גם בוגי לא היה בכנסת האחרונה. לא, הוא לא היה בכנכון. הוא לא היה בכנסת האחרונה. אני מדבר על הכנסת האחרונה. בכנסת האחרונה אף אחד לא דיבר על זה, אף אחד לא עשה את זה. 8 מפלגות קיבלו את הקולות של המחאה, קיבלו את המפתחות ולא עשו את העבודה. עכשיו, מה יגרום להם לעשות משהו שונה? היה לנו 61. הייתי אצלך כאן, כשאמרת לי, האם הערבים יצביעו? אמרתי לך, כן, המפלגה הכי מחויבת לחוק נאשם בפלילים, הייתה בסוף המשותפת. שאמרו מעל כל במה, אנחנו מוכנים, הנה אמרנו לאלי אבידר שיש לנו את התמיכה, יש לו את התמיכה שלנו. החבר'ה האלה לא רצו להעביר את זה. לכן, אנחנו אומרים, הבנו, היינו שנה, הגענו עוד פעם לסבב בחירות חמישי. עוד פעם כן ביבי, לא ביבי. אנחנו לא נעשה עוד פעם דבר אחד שיביא אותנו לסבב בחירות שישי. אנחנו נסיים את זה. ניכנס, נעביר גם חוק מאוד חשוב. חוק שינוי שיטת הבחירות מהבחינה הזאת, שאי אפשר, לא נאפשר לך לעבור ממפלגה, ולקפוץ אוטומטית לעסקת שוחד בבחירות לאחר מכן בשריון. לא יקרה דבר כזה. אלי, בוא נדבר רגע אידיאולוגיה. אתה יודע, אני חושבת שהשיח האידיאולוגי הלך לאיבוד בתוך כל שיח הבחירות הזה. כן נתניהו, לא נתניהו, נשם, הכל טוב. א', זה אידיאולוגיה. זה אידיאולוגיה. זה תואר מידות, זו אידיאולוגיה וזו גם דמוקרטיה. אוקיי, אוקיי. אני מסכימה, זה גם זה גם, אבל יש גם אידיאולוגיה, יש גם מצע מדיני, יש גם כלכלה, יש מרכז, יש שמאל, יש גזענות, יש עוד הרבה מאוד דברים, אתה יודע, אני לא צריכה להגיע, משבר אקלים, אידיאולוגיה. בבקשה. אוקיי. יש לנו קודם כל סדרת ערכים שצריך לקדם אותם כל הזמן, בלי שום קשר להצעת חוק ספציפית. ערך ראשון, זה נושא של שקיפות. ערך, כי שקיפות מונעת שחיתות. כל מה שאור השמש נוגע בו, זה יותר שקוף, יותר טוב. וגם זה מעורר את אמון הציבור. ערך שני, זה מדינת ישראל צריכה להיות בקידום שלום כל הזמן. לכן יצאתי נגד נפתלי בנט, כשאמר, אני לא אפגש עם אבו מאזן. עם מי תיפגש אם לא עם אבו מאזן? הלכת להיפגש עם זלנסקי ועם פוטין? עכשיו, גם יאיר לפיד, שאמר, כשאני אהיה ראש ממשלה, אני לא אקדם את תהליך השלום. מה פתאום? תהליך השלום צריך להתקדם כל הזמן. הדבר השלישי, יש לנו ערך שבן אדם יוכל לחיות במדינה הזאת בצורה נורמלית. זאת אומרת, המדינה צריכה לספק את הצרכים, על פי 5 תממים של ז'בוטינסקי, 5 צרכים בסיסיים, שאם בן אדם בן 90 צריך לבחור בין אוכל לתרופות, המדינה צריכה לדאוג לו. מה נשלח אותו להיות סבל בשוק? נשלח אותו להיות שומר בקניון בגיל 90? המדינה הזאת היא מספיק עשירה כדי לדאוג לו. הדבר הנוסף, יש את הפרויקטים שצריך להזיז אותם. כל הנושא של חוק שינוי הבחירות, כל הסוגיה של השוחד, שחברי כנסת משחדים אותם לאור יום. לא נתפס הדבר הזה שהיועצת המשפטית לממשלה לא פתחה בחקירה, נגד גם עמיחי שיקלי וגם נגד עידית סילמן, שהבטיחו להם שריון מראש. זה לא הגיוני הדבר הזה. מה יקרה בבחירות הבאות? גם אם נוציא 61, אוקיי? הוצאנו 61, אוטומטית הוא יתחיל לקנות חברי כנסת. אנחנו צריכים להפסיק את העסקת שוחד. אי אפשר לצפות מנאשם בפלילים שלא ינסה לעשות עוד אשמות ועוד בעיות. אתה מושך אותי עוד פעם בחזרה לנתניהו, ואני רגע בכוונה... אני לא רוצה לנתניהו, אבל דיברנו על כלכלה. דיברנו על כלכלה. אני רוצה רגע שלום וביטחון. כי זה חשוב. בואי נגיע לזה. אני לפני... בוא נחזור רגע לשלום. לפני... לספר שכתבת. לפני בערך, כן. עשור, שנת 2011, בתיאור הספר מאז קום... נכתב כך, מאז קום המדינה, ישראל ידע מנהיגים משמאל, שגישושי השלום הנלהבים שלהם נענו בטרור ובשפיכות דמים, ומנהיגים מימין שהכרזותיהם הלוחמניות שידרו לצד השני חולשה. נכון. מה, זוהי עמדתך עדיין היום? בוודאי. אני גם הוצאתי מהדורה חדשה ב-2022 שאומרת הדבר הבא, אנחנו לא מבינים את העולם הערבי. אנחנו חיים פה בתוך העולם, אנחנו חיים בלב המזרח התיכון, לא מבינים את העולם הערבי. וההתנהלות שלנו היא התנהלות מטופשת. אנחנו יכולים לקדם את התהליכים מול העולם הערבי. אחד מהיעדים הלאומיים שלנו, זה עד 2030, זה להרים את כל היחסים האסטרטגיים מדינות ערב. עכשיו, אני לא מתחמק מהפלסטינים. בואי נגיד לך לגבי הפלסטינים. אני מאמין בשתי מדינות לשני עמים. אני מאמין בפתרון של שלום. אני מאמין... סיום הכיבוש?
תקשיבי, בוודאי שסיום הכיבוש, הרי כשיש פתרון, זה סיום הכיבוש. מה, הכיבוש יימשך גם אחרי הסכם שלום? את עושה הסכם שלום, את מגיעה לאיזושהי פשרה, שתי מדינות לשני עמים, גושים, כל הדברים שכולם מדברים עליהם, לא ממציא פה את הדבר הזה מסיים. אתה יודע, למה אני אומרת לך את זה? כי ליאיר גולן היה קשה להגיד את המילה כיבוש, מצוין. למשל. אני רוצה להשאיר ליאיר גולן לדברר את עצמו. רם בן ברק למשל אמר הכיבוש משחית. אתה יודע, יש... אני רוצה להשאיר להם לדברר את עצמם. אני כן רוצה להגיד לך דבר אחד שאני עושה מהיום הראשון שאני בכנסת. את זוכרת שנכנסתי בישראל ביתנו? מהיום הראשון. אני באתי וששאלו אותי, איך אתה ביחסי עבודה כאלה עם הרשימה המשותפת? עכשיו, איך הם ידעו? כי אני עושה את זה במליאה, כי אני עושה את זה בוועדות, כי הם עמיתים שלי ועמיתות שלי. אני לא מסכים איתם על כל דבר, זה ברור. גם הם לא מסכימים איתי, אבל אני יודע לעשות איתם עבודה. בשומר חומות, לפני קצת יותר משנה, כאשר הייתה פה ממשלה שהסיתה יהודים נגד הערבים, הלכתי להפגנה של שלום בגשר עין חמד, ואמרתי, האיש הזה, שאני לא רוצה להזכיר את השם שלו, לא יגרום ליהודים וערבים לשנוא אחד את השני. אנחנו אזרחים במדינה הזאת. עכשיו, אני גם אומר במערכת הבחירות הזאת, שמשגע אותי, שכל המפלגות מתחילות להגיד, אנחנו לא נסתמך על המשותפת. בואי, אני אומר את זה בצורה הברורה ביותר. גם אם יש 61 ח"כים, אוקיי? בלי המשותפת, חייבים להסתמך על המשותפת. כי אם לא נסתמך על המשותפת, הוא עוד פעם יקנה את החק הזה ואת החקית הזאת, ויבטיח להם את זה, ויבטיח להו את זה. חייבים להסתמך על המשותפת. אבל בין עמך אתה חי, אתה רואה מה היחס, מה מערכת היחסים בין יהודים לערבים במדינת ישראל, אני לא צריכה להגיד לך. אני לא רוצה להיגרר. קודם כל, נתניהו הוא לא תו התקן שלי, ואני לא אתן לו להחליט בשבילי עם מי אני יושב ועם מי אני עושה עסקאות פוליטיות. נקודה. זה שאנשי הימין שנמצאים בקואליציית השינוי פתאום גילו את מנסור עבאס, כי נתניהו חיבק אותו, זה לא אומר מבחינתי כלום. אני חיבקתי את מנסור עבאס ביום הראשון שנכנסתי איתו לכנסת באפריל 19. נכנסנו ביחד, הוא חבר שלי מאותו יום. אני מהיום הראשון משתף פעולה עם אחמד טיבי, אוסאמה סעדי וכולם, ואני אומר את הדבר הפשוט, יש לי משהו אם בואי ניקח את הבן אדם שמבחינת הליכוד כל הזמן אומרים בלד בלד בלד. קחי צמי אבו שחדה. אני לא יכול להסכים איתו על מצוקת הדיור ביפו? קחי את עאידה תומא סלימאן, אני לא יכול להסכים איתה על אלימות במשפחה? זה נושא שאלה. אני לא יכול להסכים עם אוסאמה סעדי על כשלים שיש במערכת המשפט כלפי הצעירים? בוודאי שאני יכול להסכים איתם. יש נושאים שאני לא אסכים איתם, ויש נושאים שגם הם לא יסכימו איתי. זה בסדר. אנחנו, שעושים קואליציה, זה לא מתאזנים וכל העמדות שלנו אחד. צריך ללמוד לחיות עם השונויות שלנו. את זה אני אומר מהיום הראשון, אני לא מתבייש. עכשיו, כל הזמן אומרים לי, ברגע שאתה מזכיר את המשותפת, זה פוגע בך אלקטורלית. לא באתי לפוליטיקה כדי להיות נחמד לוסי. עשיתי את זה מהיום הראשון. אם הייתי רוצה שעתיד הפוליטיקה... מה עשית עם אביגדור ליברמן? עשיתי דברים טובים. מאוד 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 ברור. עשיתי דברים טובים. אלא אם כן אתה אומר לי, אידיאולוגית, לא הסכמתי איתו, אבל זה היה נכון לי לדרך. אבל כמה פעמים אפשר לשאול אותה שאלה? עשיתי איתו דברים טובים. הוא ידע בדיוק את מי הוא מכניס. הוא קרא את התהום בשנת 2010, כשזה היה טיוטה והוא היה שר חוץ. היועצים שלו קראו את זה ואמרו שהם בעד הספר הזה שיפרסמו אותו, כי היה צריך אישור של משרד החוץ. עשיתי דברים טובים. חודשיים אחרי שנכנסתי, הייתי במצעד הגאווה בירושלים. איזה חבר כנסת לפני זה היה במצעד הגאווה? אני באתי לפוליטיקה כדי לעשות שינוי, ואני אומר את הדבר הבא. אני רוצה את הקיר הזה שנתניהו וארתור פינקלשטיין בנו ב-1992 בין יהודים לערבים, אני רוצה לשבור אותו, עכשיו שברנו אותו בקואליציית השינוי הזאת. זה היה מצוין, צריך להמשיך לשבור אותו. לא חייבים לעשות הפרדה בין הקהילות. במשפט. התוכנית הכלכלית של בנימין נתניהו? בדיחה מהלכת, אבל אם אני יכול משפט, עזבי את נתניהו כי זה פחות חשוב. אחד הדברים שחייבים לעשות סידור בהם, זה בדמוקרטיה שלנו. יש קיר בין המדינה לאזרח. הקיר הזה נהרס בתחילת 2020. המדינה יכולה לעשות מה שהיא רוצה לאזרח, והאזרח מרגיש שנכנסים לו לחירות. צריך לבנות את הקיר הזה. אנחנו בדמוקרטיה, אנחנו לא בדיקטטורה, שבה ממשלה אומרת לאזרח איך לחיות, מה לעשות, מתי לנשום, איך להתלבש. את הקיר הזה צריך לבנות, והקיר הזה זו הכנסת, לוסי. והכנסת לא מתפקדת כמגנת האזרח. את זה צריך לבנות. והכנסת אליה אבידר, למי תחבור בסוף? למרץ או לעבודה? ישראל חופשית מגזענות.
ישראל חופשית משחיתות. ישראל חופשית לעשות שלום. את יודעת שזה גם עובד בערבית. כן. את תתרגמי? אתה רוצה? את תתרגמי? בבקשה, אתה אומר כל הזמן טוען שהערבית שלך יותר טובה משלי. לא, לא, יותר נשמע טוב. לא, לא יותר טוב. ישראל חורי. ישראל חורה. חורה. ישראל חורה מן אלעונסוריה. ישראל, תרגמי, נו. ישראל חופשית, מה שאמרת, נו, ישראל חופשית מגזענות. ישראל חומרה מן אלאמתיאז, מן אלאסתקרד. ישראל חורה מן חוקם אלקאומיה. ישראל חורה מן עדם תנפיז חוקם קמיניץ. עודו לברלמן, אלי אבידר. הם לא יבינו. הם יבינו, אל תדאג להם. אם אני אתרגם, אז יגידו שאני עובדת עכשיו בתוך הקמפיין שלך, אז אני לא יכולה להפשר את זה לעצמי. עודו לברלמן, אלי אבידר. من اسرائيل حره اسرائيل حره واني صمخ على الخاشه للصبوع شكرا השבוע כתב דובר צהל לשעבר רונן מנליס ציוץ מעניין שבו הוא טוען שמבצע שומר חומות גרם לעלייתו של איתמר בן גביר בעזרת מסרים קליטים ילדותיים וגזעניים שאי אפשר ליישם במדינה עם ערכים. כדי להבין על מה הפשר ואיך, אנחנו רוצים להגיד ערב טוב לרונן מנליס, לשעבר דובר צהל, לשעבר מנכ"ל המשרד לעניינים אסטרטגיים, והיום פרשן כאן חדשות. שלום, שלום לך. סימה עניינים. אז רונן, רגע שנייה, תנסה, אני ראיתי את הציוץ הזה, וראיתי ששבעת מדורי גיהנום נפתחו עליך. זה בשבת, כן, כן, כן. בשבת יש מוצאי שבת. יש לה גם את השבת וגם את מוצאי השבת. השאלה היא, אתה יודע, אתה ראית דברים משני הצדדים, גם באזרחות וגם בתור דובר צהל, ואני באמת שואלת אותך, האם היום אתה מרגיש שיש שוני בצעירים שמגיעים לצבא מהצעירים שהגיעו למשל לפני 10 שנים לצבא? אני חושב שיש שוני באופן כללי במקום שאנחנו חיים בו, בלי קשר בכלל למתגייסים, לא מתגייסים ולגילאים. יש מהפכת המידע, מהפכת התקשורת, אנשים צוברים את הידע שלהם על מה הם חושבים על אירועים כאלה ואחרים כתוצאה מציוץ כזה או אחר, או אתר חדשות כזה או אחר, או מקום עם אג'נדה כזאת או אג'נדה אחרת, לא משנה מאיזה צד. ולכן מי שמגיע היום לצבא בגיל 18 הוא מצד אחד ידען יותר, ניגש יותר, זמין יותר למידע, לא צריך דרך כלל לדעת הכל בלימודים, אלא יכול למצוא את זה בשנייה בזה שלו, ויורד מעמדו של הממסד הממלכתי, של המפקד, של הדובר, של מי שזה לא יהיה שצריך למסור את המידע, כי הוא לא צריך אותנו, הוא יכול לקבל את המידע שלו לבד. בואו. הוא יכול גם אם הוא לא רוצה להעביר ערוץ, לקחת משהו אחר, לעשות דברים אחרים. ולכן הנוער הוא מקבל את המידע שלו במקומות אחרים, והוא טוב יותר, מתעניין יותר בחוויה שלי, טוב יותר, מתעניין יותר, דעתן יותר. עכשיו אני שם את זה בצד, כי זה קרה בכל העולם. בואו. ועובר למה שקרה פה. מה שקרה פה, שמבצע שומר החומות, וזה גם מה שאמרתי באותו ציוץ ביום שבת, מבצע שומר החומות הביא בעיה שקיימת בפריפריה שנים, אבל אנחנו כמעט ולא שומעים עליה, כי אנחנו מדחיקים אותה, כביש 20 והסכנות שתמונות בו, סוגיות הבנייה לא חוקית של הבדואים בחלק מהמקומות, סוגיות של מיעוטים, של חרדים, של הרבה מאוד דברים שקורים בפריפריה, פתאום הם קרו לכולנו בטלוויזיה ובחדר, בתל אביב, ברמלה, בלוד, באקו, כמובן ערים מעורבות שחלק מהם מכירים אותם, כמובן גם במקומות שהם לא ערים מעורבות, וכולם אמרו, וואי וואי, משהו קרה פה, צריך לפתור את זה. כשמחברים את שני הדברים האלה, יוצא שמהפכת המידע והרצון לעשות הכל מהר ולפתור פתרונות מהירים, מגיע אדם כמו איתמר בן גביר, שבמדינה נורמלית ומתוקנת הוא היה השול של השוליים. כן, הוא לא היה... עד לפני כמה שנים הוא היה, נכון, רק שזה תהליך שקרה עם השנים. שמי הקהל שלו? הקהל שלו, לצורך העניין, קוראים למפלגה אפילו ציונות דתית, כן? הם צריכים להיות דתיים, הם צריכים להיות אולי גזעניים ומאוד מאוד קיצוניים, ופתאום מביא 10%, 12%, 13% מקהל הבוחרים. מאיפה הם הגיעו האנשים האלה? מה קרה להם? אז הציוץ מגיע על רקע זה שיש סקר שמראה שבני נוער מצביעים לאיתמר בן גביר כמפלגה השנייה בגודלה. ולמעשה אני בעצם מחבר בין שני הדברים. אני אומר, בני הנוער אמרו, רגע, יש פה משהו? משהו אחר, משהו שלא חוויתי קודם. ואני מחפש אליו פתרון קליט ומהיר. ומגיע איתמר בן גביר, בשורה של סיסמאות, בראייתי חלולות, בראייתי גזעניות, בראייתי ילדותיות. גם בראייתי. כי אף אחד מהן לא תקרה. לא תקרה. גם אם הוא יהיה, אני מקווה שלא, אבל שר הבט"פ או שר המשפטים, אין סיכוי שבקואליציה בישראל הוא יעביר רבע מהרעיונות שלו. ועדיין אני אומר, וואנה, בן גביר, בן גביר יפתור לנו את כל הבעיות. כאילו דיבור של כזה, של החבר'ה. ופה מתחילה הבעיה. עכשיו, למה אני אומר שזה קורה אצל צעירים? דיברנו קודם. למה זה קורה בפריפריה?
כי הם אומרים, וואלה, יש פה בעיה שאנחנו חווים אותה כל כך הרבה שנים, סוף סוף גם אלה במרכז הבינו, סוף סוף גם אחרים הבינו, חייבים לפתור אותה, את זה הם עוד לא הבינו. נפתור אותה עם איתמר בן גביר. ופה אני מרגיש חוסר נחות עם הדבר הזה. למה? וזה מגיע ולא סיב במקומות הכי קרובים אליי. יש לי אנשים בדרגה ראשונה, במשפחה, ששוקלים להצביע לאיתמר בן גביר. שאני אומר, תגיד, אנחנו היינו, גדלנו באותו בית, יש לנו אותם הורים, מה קרה בדרך? מה פספסתי? אז הם טיפה יותר צעירים ממני, וטיפה יותר אומרים, תשמע, אתה לא מבין, אתה כבר השלטון של פעם, אתה האנשים שמנסים לפתור את הדברים בצורה מסודרת, אי אפשר. בן גביר יפתור. ואז אתה אומר, אבל איך הוא יפתור? הוא לא פתר כלום בחיים שלו, בן אדם לא היה בצבא, בן אדם לא עשה דבר, לא היה ביצוע, אין דבר אחד ביצועיסטי שהוא היה אחראי עליו בחיים. אני שואלת רונן, האם גם השמתו של בן גביר במרכז, הרי עכשיו, ככל שאתה שם פוקוס יותר על בן אדם... זה מביא לו קולות. זה לא רק מביא לו קולות, זה גם מגדיל את כוחו. אנחנו רואים את זה, בוא נגיד שהתקשורת גם התאהבה בצורה כזאת או אחרת בבן גביר. בן גביר הפך להיות מאורח שלא היה נכנס לאולפנים, לאורח קבע באולפנים, כל יום הוא יופיע, ודרך אגב, על פי בדיקה שלנו, יחד עם יפעת, מאגרי מידע, מצאנו שחבר הכנסת שקיבל הכי הרבה דקות מסך, הוא איתמר בן גביר, מבין כל חברי הכנסת. והשאלה היא, האם עכשיו, בריאתך, זה שבעצם מערכת בחירות כולה, מסתכמת בכן ביבי, לא ביבי, ובעצם כן ביבי זה איתמר בן גביר, לאנחנו, זה לא עוד יותר. גורם לאותם צעירים, של מסרים קליטים וקצרים, שגם במידה מסוימת יש להם אופי של דווקא. עכשיו אתם עושים את זה, דווקא אנחנו נלך נעשה את זה. תראי, פה... אני לא צריכה להגיד לך את, את התרבות הדווקאית הזאת מרד שלי. ברור לי שיש מרד נאורים כזה, ברור. ברור, אבל אני מוטרד מכמה דברים בתוך המעגלים האלה. קודם כל, אני חושב שבמובנים רבים, הבחירות האלה, ואני שנייה לא נכנס לסוגיה כן ביבי, לא ביבי, הם בהרבה מובנים יהיו ביום שאחרי. הבחירות עצמם יהיו על כן ביבי, לא ביבי. ביום שאחרי להערכתי, ושוב אני פרשן פוליטי קטן, אז אל תקריא אותי לשם, יהיו על כן בן גביר, לא בן גביר. כי יגיע ביבי נתניהו עם 59, 58, 60, 61, 62, name it, איזה מספר שאת רוצה, ויגיד למפלגות מהמרכז, תגידו, את מי אתם רוצים שר הבט"פ? את בני גנץ או את איתמר בן גביר? את מי אתם רוצים שר המשפטים? את גדעון סער או את בצלאל סמוטריץ'? ואז ישבו החבר'ה במפלגה, ויגידו, תגידו... מה אנחנו מעדיפים? הרי לא נשים את משרד הבט"פ בידיהם של אנשים שאני חושב שהם לא יכולים לעשות תפקיד כזה במדינה שכולנו חיים בה. ולכן אני חושש שהיום שאחרי הבחירות הוא על כן בן גביר לא בן גביר. ובינתיים אני לא יודע להגיד, תראי, זה כמו להגיד בואו לא נדבר על שלום או בואו לא נדבר על פתרונות מדיניים כי יש בעיות אחרות וכי יש טרור. לא. אני מבין שהוא מקבל קולות, אני מבין שיש אנשים שתומכים בו, אני מבין שזה מספרים עולים, זה מפחיד אותי. למרות שגם פייגלי, אני יודע, לא יודעת אם התקופה ששפייגלי רץ בה, זה אותה תקופה שאנחנו מדברים בה עכשיו. זה משהו אחר, כי זה אחד בתוך מפלגה שאתה יכולה לחשוב על מה שאתה רוצה, אבל היא יחסית מסודרת, מפלגה דמוקרטית, היא מתנהלת באופן סדור, היא מת לבחירת הציבור, האנשים שמצביעים בה, חלקם בייס שלא משנה מה, וחלקם לא בייס שלא משנה מה, ולכן אני פחות מוטרד שם. אבל תראי, שמו השבוע, ראיתי שיש מועמד מוסכם, דרך אגב אני קורא להם הרשימה המשותפת, כי אני מבין שהם רצים ביחד בצלאל סמוטריץ' ואיתמר בן גביר ברשימה משותפת. עוד שאחמד טיבי יכול להיות, ואתה יודע, ועאידה, כן, וגם איימן עודה יחס עליך על ההשוואה. הם סיכמו ביניהם שמספר 7 הוא דמות מוסכמת על שניהם, ופרסמו מי הוא. אתמול בן גביר פרסם, חבר הכנסת בן גביר פרסם שזה אלמוג כהן. בחור מבאר שבע. אלמוג כהן הזה, ראש ועד הגנת הנגב, הוא אחד מהאנשים המרכזיים שתקפו אותי ביום שבת בזה. עכשיו, אחרי שהוא כתב רבע ציוץ ענייני, הוא עבר לי, אתה בושה, אתה כלום, אתה אפס, זה רצף כללות. הוא אתמול דרך אגב סגר את חשבון הטוויטר שלו, כדי שלא תראי מה הוא חושב. עליי כנראה זה לא מעניין, אבל כנראה שיש לו ברכות על עוד אנשים. על הרבה אנשים אחרים. זה מי שהם מביאים לשם. ואז אתה מסתכל ואומר, איך זה יכול להיות? איך אנשים מקבלים את זה? כן, הוא גם דובדבניסט לשעבר. זה נכון, דובדבניסט, בסדר. אני כן רוצה לשאול אותך, אתה יודע, בסוף התחלתי עם השאלה של הצעירים שמגיעים לצבא. הרי פעם, צעירים, לפחות בזמן שלי, החברים שלי, כשהם התגייסו לצבא, אז אתה יודע, הם היו מורעלים. מורעלים ללכת להגן על המדינה, מורעלים ללכת לקרבי, מורעלים... והשאלה אם היום המושג מורעלים... שינה פאזה. זאת אומרת, היום הם הצעירים האלה שבעצם מצביעים לבן גביר, הם מורעלים
מרעל גזעני, חסר מידע, מגיעים לסיטואציות עם הרבה מאוד שנאה ודעות קדומות, שבסוף, מרצים את אלאור עזריה, שבסוף בסוף, אתה יודע, הסיטואציות האלה, עולות בחיי אדם בשטח. אני לא צריכה להגיד לך שהשנה הזאת היינו, לא שזה בא לידי ביטוי הרבה בתקשורת, אבל מי שבאמת בודק ורואה, רואה הרבה סיטואציות של חיילים ביהודה ושומרון, בגדה המערבית, סיטואציות לא נעימות בעלי. זאת אומרת, והשאלה אם אותם חיילים לא עושים את זה גם מתוך של גזענות. לא כי הם מתמודדים עם אויב. אז תראי, אני לא זיהיתי השנה ובשנים האחרונות איזושהי עלייה בתופעות האלה, ואני חושב שהסוגיה של צבא בתוך שטח אזרחי, היא מאוד מורכבת, תמיד הייתה, תמיד תהיה, וכמובן ככל שיש יותר מצלמות ויותר דיגיטל, ברור, הופך את זה יותר מורכב. כן. אני לא זיהיתי את המגמה הזאת, ואני חושב שדווקא הצבא מאוד מקפיד לשמור את זה בחוץ, זה מאוד מאוד קשה, זה כן. זאת אומרת, להגיד לזה, תקשיבו למפקד, ולא לאיזה אתר אינטרנט, או לאיזה צייצן, או לאיזה זה, זה אתגר שהולך ומחמיר, לא זיהיתי בו כרגע שינוי, ואני דווקא רוצה להציע לך הצעה אחרת. כי למה אני אומרת לך? כי כשאני רואה את אותה בחורה שמתראיינת אצל אילנה דיין, ואומרת בעצם מה העבודה בשטח שהם עושים, זה לקחת חיילים הביתה, זה להכיל אותם, זה לדאוג לרווחתם. אני הייתי קצין המודיעין של שומרון ב-2003-2005. לפני, עוד בשלב שבן גביר היה עסוק בלהוריד סמלים ממכוניות. גם אז זה היה. גם אז ניסו להביא לבתים, וגם אז ניסו לתת אוכל בחינם, וגם אז היה מקומות שהיה לי מאוד קשה להיכנס אליהם. עוד סוד גלוי, אבא שלי גר בשומרון, אני רואה את המפגש הזה בתוך המרחבים האלה. ועדיין אני תופס מהנוער, בהיבט הזה חכם, ענייני וממושמע לפקודות שלו. צריך להגיד עוד דבר שלא דיברנו עליו. יש הרבה מאוד בנוער שהולך לשנות שירות, הולך למכינות דם צבאיות, תורם למדינה יותר ויותר ויותר. זה תופעה אחת. יש תופעה אחרת של הקצנה ושיח שבו בסיסמאות אומר, טוב, אני אפתור לכם את כל הבעיה בנגב. איך הוא יפתור את כל הבעיה בנגב? לא פתרו אותה 74 שנים. אפשר לעשות תוכנית עם הרבה מאוד משרדי ממשלה, שאולי תפתור אותה באיזשהו שלב, לא בדרך של בן גביר. רונן מנליס, יש לנו עוד הרבה, אבל יש לך אתה עוד רעיון לעשות בחוץ, אז אנחנו לא נמנע ממך לעשות אותו. תודה רבה, ואנחנו נשמח לארח אותך שוב. כן, ועכשיו אנחנו נדבר על דוח מררי של ועדת הבדיקה לפרסומים, לפיהם השתמשה משטרת ישראל בתוכנת פגסוס של NSO, תוכנת מעקב מתוחכמת שהשתמשו בה כנגד אזרחים, מפגינים, עיתונאים ואנשי ממשל. על פי דוח ועדת הבדיקה, כמובן על פי הפרסום, על פי ועדת הבדיקה, השמות שפורסמו בעיתון כלכליסט היו רחוקים מאוד מהמציאות. אז האם לא נשארנו עם שום דבר מהפרשה, או שזה בכלל היה ספין, או שבכל זאת הייתה כאן חשיפה חשובה של תופעה פסולה? אני רוצה להגיד ערב טוב ליהודה שפר, לשעבר המשנה לפרקליט המדינה. שלום, שלום לך. טוב. תודה רבה שהצטרפת אלינו, וגם לעורך הדין גיל גן מור, מהאגודה לזכויות האזרח. שלום, שלום. אז אני רוצה רגע להתחיל איתך, מר שפר, עורך הדין שפר, האם ההר הוליד עכבר? בהחלט. היו כאן שני אלמנטים לסיפור של כלכליסט. אחד היה סיפור מרכזי ונוראי, שכביכול הפרקליטות והמשטרה מנהלים מסעות ריגול אחרי אזרחים, ללא צווי בית המשפט, נגד פוליטיקאים, נגד אפילו בנו של ראש הממשלה, נגד חשודים, באמצעות טכנולוגיה עיתונאים. שרוגלה, עיתונאים. הסיפור הזה עורבא פרח. הסיפור השני שהיה מובלע בתוך הסיפור הזה הוא סיפור חשוב, אבל הוא סיפור שני, והוא שמופעלת כאן טכנולוגיה בלי הסדרה משפטית נאותה. אז הסיפור הראשון, הוליד עכבר. הסיפור השני, בהחלט יש כאן סיפור, יש כאן משהו, ויש כאן בעיה גדולה שתכף נדבר עליה, שיש כאן בעיה משפטית לא פשוטה, שדוח מררי ניסה לתת לו מענה, וכרגע אין מענה. כרגע אין לרשויות האכיפה מענה. כלומר, רק כדי להמחיש את העניין, בזמן שאנחנו מדברים כרגע, נניח שהנושא החם כרגע זה הרציחות בלוד, נניח ששני רוצחים מתכננים איזה רצח, ומשטרה רצה לבית המשפט ומקבל את צו האזנת סתר, כדי להזין השיח שלהם. אם הם מבצעים את השיחה, ביניהם בשיחת וואטסאפ, המשטרה לא מסוגלת לבצע את צו האזנת הסתר הזאת, נכון להיום, נכון לפי מה שדוח מררי קבע. אז אנחנו בבעיה רצינית. אז הר, אתה מסכים בעצם, גיל, עם האמירות האלה, שבעצם
בוא נגיד איכשהו, אתה יודע, לא ממש נכון מה שפורסם. לא כצעקתה, כמו שאומרים. אני חושב שצריך להסתכל על הדוח כמו שהוא, ולא להשוות את הדוח למה שנכתב בכלכליסט. ואם מסתכלים על הדוח כמו שהוא, אז אני חושב שבהחלט דוח מאוד מאוד חמור, שמראה על איזשהו כשל מבני וארוך שנים של המשטרה בטיפול בטכנולוגיה המאוד חותרנית ופולשנית הזאת. ואם אנחנו מסתכלים פה, אנחנו כן רואים שבסופו של דבר, בעוד שהמשטרה אחרי התחקיר של כלכליסט הכחישה את העובדה שהיא משתמשת בפגסוס, ושהמפכ"ל לשעבר אמר, והתברר שהיא כן משתמשת בפגסוס, אולי במערכת שהיא פגסוס עם כמה פונקציות פחות, שנקראת סייפן, אבל כן משתמשת במערכת, וגם טענו שלא לקחו מהטלפונים שום חומר שאסור היה לקחת, והסתבר שבאופן שיטתי כן הורידו חומרים שאסור היה לקבל, גם חומרים אגורים בטלפון, וגם חומרים שהם לא מהווים בעצם איזשהו חומר שהוא מעבר בין מחשבים, כמו היומן, כמו רשימת האפליקציות, כמו הפתקיות וכמו אנשי הקשר, דברים שאפשר ללמוד מהם המון מידע אישי ורגיש על חשודים. אז אני חושב שכן, יש פה דוח מספיק חמור שאנחנו נתייחס אליו בצורה הזאת. כן, אם אפשר להתייחס, אני כמובן מסכים לרוב הדברים, אני רק רוצה להדגיש, בעיניי המשטרה פה לא שקרה. זאת אומרת, מי שהתראינו שם, היו קציני להב, היו יחידה חוקרת, והם אמרו שהם לא קיבלו, הם לא קיבלו לידי, הם לא מכירים דבר כזה שנקרא רוגלה, ולא מכירים, ואכן מסתבר שמי שהפעיל את הטכנולוגיה הייתה יחידה במטה הארצי, וכל המידע העודף שלא היה צריך להתקבל, אבל שהתקבל, נשמר שם. לא הגיע ליחידה החוקרת. כלומר, החוקר שביקש מהשופט את צו הזנת הסתר, לא קיבל את ה... כל מה שהוא קיבל זה את מה שהיה מותר לו לקבל על פי הצו. אבל בעצם החומר... שזה נחמה פה, נחמה מסוימת. השאלה היא, גיל ויהודה, שזה קצת מבלבל, זה גם חוזר עכשיו לאמון הציבור. זאת אומרת, אנחנו יודעים, מה שאנחנו מבינים, זה שהטכנולוגיה קיימת. אנחנו יודעים שקיימת טכנולוגיה כזאת, היא נמצאת בידיים של מישהו, היא נמצאת בידיים של גוף כזה או אחר, ואפשר להשתמש בה. עכשיו השאלה, לך תאמין שאין לך אחות. עם כל מה שקורה במדינה, זאת אומרת, למה שאני עכשיו אאמין למה שקורה בוועדה, למה שנאמר על ידי אותו חוקר במח"ש, אותו חוקר במשטרה, כשאני יודע שהטכנולוגיה הזאת קיימת, וגם ככה מערכת האמון במערכות האכיפה, הם, איך נגיד, בשיא שלילי של כל הזמנים. אני לא מסכים. הרי הטכנולוגיה להזין הזנת סתר היא גם קיימת, ובכל זאת אנחנו, זה לא קורה ששוטר מבצע הזנת סתר בלי צו שופט. זאת אומרת, יש סדר, יש איזשהו... מה שקרה כאן היה משהו מאוד ייחודי. התוכנה הזאת, הרוגלה הזאת, של השתלטות מרחוק על טלפון או על כל מחשב ושאיבה ממנו, של גם אחורה, בלי ידיעת ה... זה דבר שהוא לא על פי החוק שלנו, ואיש לא ביצע את הדבר הזה כמו ככזה. מה שהיה צריך זה, כדי לבצע צווי הזנת סתר שניתנו כדין, היה צריך להשתלט על הטלפון, כדי לחדור את ההצפנה של הוואטסאפ למשל, או של תוכנה אחרת. וכדי להשתלט, השתמשו בגרסה מנוונת של מה שהם קוראים הסייפן. עכשיו, מישהו במשטרה, במטה הארצי, עלה על זה שיש איזו זליגת מידע מעבר למה שמותר, והם, בייעוץ משפטי פנימי, בלי לערב את הפרקליטות ובלי להתקן אף אחד, הגיעו לסידור שהמידע הזה ייגנז, יישמר באיזה פינה, ותהיה איזה בקרה מסוימת, ובא עכשיו דוח מררי ואומר שזה לא בסדר, וצריך א', למצוא פתרון טכנולוגי שיסגור את הפרצה, אני לא יודע אם זה אפשרי. זהו, אם הטכנולוגיה קיימת, למה שזה ייסגר? לא, הבעיה פה היא יותר עמוקה, אני חושב, יהודה. אני חושב שקודם כל אנחנו רואים את הטכנולוגיה הזאת, את השימוש בפגסוס במדינות אחרות בעולם, ונכון שאנחנו רוצים להאמין שיעשה בה רק שימוש נגד עבריינים ורוצחים ופושעים, אבל אנחנו רואים שבסופו של דבר דווקא הפושעים יודעים אולי יותר להתמודד עם הטכנולוגיה ולא כל כך מתכננים את הפשעים שלהם בוואטסאפ, והנשק ההתקפי הזה מופנה נגד משטר, נגד עיתונאים ונגד חברי אופוזיציה ופוליטיקאים, ולכן הדבר הזה הוא בהחלט כלי שמעורר דאגה בכל העולם ולא רק בישראל. ואני חושב שהחטא הקדמון פה הוא שאנחנו רואים פה דפוס שחוזר על עצמו בעבודה של המשטרה שוב ושוב, שלוקחים טכנולוגיות מעקב חדשות שהן מאוד
חודרניות ובעייתיות מבחינה דמוקרטית ומבחינת זכויות אדם, ומכניסים אותם בחשאיות לשימוש משטרתי, בלי שיש איזושהי הסמכה מפורשת של המחוקק, שזה לא דרישה טכנית, זה דרישה מהותית דמוקרטית. אנחנו רוצים שמי שיכריע בשאלה של האיזון בין מה הכוח שאנחנו רוצים לתת למשטרה לחקור לבין הפרטיות שלנו, יהיה בידי נבחרי הציבור אחרי שיח דמוקרטי פתוח, שיש בו השתתפות של מומחים ושל ארגונים, ולא כמו שזה נעשה. ופה מה שאנחנו רואים זה כשהדברים נעשים במחשכים, בחדרי חדרים של רק ייעוץ משפטי, אז באמת אי אפשר לצפות מהציבור לאמון בדברים הללו, ואי אפשר לצפות שאנשים לא יחשדו ולא יחשבו שנעשים דברים שהם לא חוקיים בשימוש בטכנולוגיה הזאת. אני יכול להסכים לכל מילה שאכן רצוי שיהיה דיון ציבורי רחב ושהכנסת היא שתכריע. נפלא, אני פשוט לא מצליח להבין למה הכנסת לא מתכנסת מחר לדיון דחוף כדי לחוקק את החוק הזה. משום שכפי שאני מתאר לך כרגע, כל עבריין, כל פדופיל, כל חבר בארגון פשיעה, כל אדם היום בעולם העבריין יודע, יודע שהוא, כל מה שהוא צריך לעשות זה כרגע לעשות שיחת וואטסאפ, והמשטרה לא מסוגלת להזין לו, גם אם שופט נתן צו להזנת סתר. אז המצב הזה הוא בלתי נסבל. אי אפשר לכם ככה בטרור, אי אפשר לכם ככה בארגוני פשיעה, אי אפשר לכם ככה במושחתים, אי אפשר לכם ככה בפדופילים. אז אנחנו בשלווה, יכולים לדבר על זכויות אדם ועל פרטיות, אפשר לדבר מפה עד מחר על כל הדברים הנשגבים האלה. יש גם, צריך גם להגן על קורבנות עבירה, צריך גם להגן על להילחם בפשיעה. עכשיו, מה שהמשטרה עשתה, המשטרה צייתה לצווי הזנת סתר ככתבם, כלשונם וכירוחם. כלומר, היחידות החוקרות בפועל לא קיבלו פסיק יותר ממה שהשופט התיר. זה חשוב להגיד, כי המשטרה ראויה לאמון בקטע הזה. איפה המשטרה פישלה לדברי דוח מררי? היא פישלה בזה שהיא לא צלצלה מספיק בפעמונים ואמרה, יש פה איזה מידע עודף שאומנם הוא נשמר באיזה כספת במטה הארצי והוא לא מגיע לחוקרים, אבל בכל זאת צריך הסדרה, היו צריכים אולי לרוץ לכנסת, להטריע יותר, לדרוש חקיקה, אני בהחלט יכול לקבל את זה, אבל צריך להבין שיש גם, המאבק בפשיעה זה משהו שהוא קונקרטי, הוא מיידי, וזה לא פעם אחרונה, כלומר, היום כבר יש טכנולוגיה שאנחנו עוד לא יודעים עליה, שהיא יכולה לסייע לחשוף פשעים, שייתכן שצריך להכניס אותה לשימוש ונגלה את זה רק בעוד שנה. כלומר, הצורך של החקיקה להתעדכן ולרוץ אחרי הטכנולוגיה הוא מתמיד. למרבה הצער, החוקים האלה, חוקי הזנת סתר, חוקי התפיסה והחיפוש וכולי, מתעדכנים אחת ל-10, 15 שנה, והטכנולוגיה מתעדכנת מדי חודש. דמוקרטיה זה לא דבר תמיד קל, ולפעמים זה pain in the ass, כמו שאומרים למשטרה, והצורך הזה לקיים דיון ציבורי ולפעול בשקיפות, זה דבר שבמשטרה פחות אוהבים. זה לא נכון, זה לא נכון שפחות אוהבים. המשטרה אפילו הודיעה בכנסת, היה זה דיון בכנסת שהיא אפילו התריעה בפני בדבר הזה. המשטרה פועלת כבר מ-2000, ואף אחד אפילו לא יודע מתי התחילו לשמש בפגסוס או בסייפן, זה בטח כבר כמה שנים, ואף אחד שם לא רץ לכנסת וביקש חקיקה. אותו דבר ראינו עם מערכת עין הנץ, מערכת שעוקבת אחרי תנועה של רכבים, שגם שם, למרות שביקשו ודרשו כבר לפני שנים, 10 שנים, שתהיה חקיקה, אז המשטרה הפעילה אותה והרחיבה את השימוש שלה בחשאיות, וזה התגלה רק במקרה. יש משהו שאני חייבת להסכים איתך, גיל. אני חייבת להסכים איתך, גיל. אומר, דמוקרטיה באמת, והבירוקרטיה של דמוקרטיה היא באמת pain in the ass. בוא נודה על האמת. אני לא חושב שיש מישהו במשטרה או בפקליטות שרואה את זה כך. גם המשטרה וגם הפרקליטות, כלומר, יש כבוד מלא לאיזונים שקבע המחוקק, ומקפידים מאוד על הדברים האלה. כן, אבל כשאתה רואה שהאיזונים האלה, תסכים איתי, שום מערכת אינה חפה מטעויות, וכשאתה רואה שהאיזונים או החוקים האלה והאיזונים האלה בעצם מגבילים את עבודתך, אז אתה יודע, השאלה היא אם אתה לא אומר, טוב, נו. אבל זה לא מה שקרה כאן. בלאב 433, שביחידה החוקרת, שהם התראינו ואמרו, אנחנו לא מכירים דבר כזה רוגלה, אנחנו לא יודעים על מה אתם מדברים בכלל, מעולם לא קיבלנו רשימת... אתה באמת חושב שבלאב 433 לא יודעים מה זה רוגלה? הם לא, קודם כל לא, ובית, הם לא... הם מקבלים מודיעין, הם לא יודעים... הם לא, הם רצים לקבל צו הזנת סתר, ולמחרת, או כבבותי ובמועד הרלוונטי, הם מקבלים את התוצרים מיחידת הסיגנט במטה הארצי, הם ממש לא יודעים איזה טכנולוגיה השתמשו בה כדי לממש את הצו הזה. וזה לא צריך לעניין אותם גם. הם צריכים לוודא שמה שהם קיבלו זה מה שהם ביקשו, לא יותר ולא פחות. וכך נעשה. עכשיו, זה שבמטה
לא הקפידו מספיק ולא צלצלו מספיק בפעמונים ולא דרשו שתהיה הסדרה מספקת, על כך יש ביקורת נכונה בדוח ועדת מררי, חד משמעית. אבל אני מציע שלא ניתן ספקות בלב הציבור, שיש כאן איזה סיבה לא לתת אמון במשטרה. החוקרים שלנו והפרקליטים הם אנשים שמודעים מאוד לזכויות אזרח, מודעים מאוד לזכויות אדם, כך אני מתרשם. ודרך אגב, הכל נמצא בחומרי החקירה. יש כאלו שלא יסכימו איתך אחרי שהם חוטפים מכות בהפגנות כאלו ואחרות. לא, דווקא בנושא של הפרות סדר והאלימות משטרתית, אני יכול להסכים איתך שיש אלימות משטרתית יותר מדי שצריך לרסן אותה בהפרות סדר, אני יכול להסכים לזה. אני דיברתי על החקירות. כן. ושם הכל מתועד, הכל נמסר גם לידי הסנגוריה כחלק מחומר החקירה, לא מסתירים דברים, אין, התופעות החמורות שתוארו לידי חברי על משטרים אפלים, אפילו ואפילו שנחשבים דמוקרטיים שמשתמשים ברוגלות כאלה למרדף אחרי יריבים פוליטיים וכל מה שנאמר כאן, אין איזה, אין לנו את זה בישראל, אין לנו את זה בישראל. בוא, יש לנו מספיק צרות, יש לנו מספיק צרות כחול לבן, לא צריך להמציא צרות חדשות. כן, בדיוק, ואנחנו צריכים להמשיך להקפיד שזה לא יקרה בדיוק ככה. עורך הדין גיל גן מור ויהודה שפר, לצערי אין לנו עוד זמן ופשוט אנחנו צריכים כבר לעבור לכנסת. תודה רבה. תודה רבה על השיחה הזאת, ועכשיו לא לכנסת, אלא סליחה, לבחירות, לענייני בחירות. לפני סיום אני רוצה להגיד ערב טוב כתב ופרשן דמוקרטי וישראל פריי, שנמצא כרגע בכנס פתיחת קמפיין הבחירות של יש עתיד, ואיתך שרת הכלכלה אורנה ברביבאי. איך אומרים? ברביבאי? נכון. ברביבאי, ברביבאי. יצא לי ארץ נהדרת, עזוב, נו, זאת הייתה פתיחה מיותרת. תכף תהיה איתנו שרת הכלכלה, אנחנו כבר ליווינו כנסי בחירות רבים של יש עתיד, אבל זו הפעם הראשונה שכנס הבחירות יופיע בו יושב ראש יש עתיד יאיר לפיד כראש ממשלה. מאות פעילים נמצאים פה כבר משעות הצהריים בחלוקה למטות עבודה, למטות שטח ואחרים, ולקראת הערב יגיעו לכאן ראש הממשלה וחברי מפלגתו וייסו דברים בכנס שלמעשה פותח את קמפיין הבחירות. עכשיו אנחנו נשוחח עם בחירת יש עתיד, שרת הכלכלה אורנה ברביבאי, שלום. שלום, ערב. בואו נתקרב שלוסי והצופות והצופים שלנו יהיו בנו. שלום. איך את מתרגשת? האמת כן, בגלל שכל כך הרבה זמן קורונה לא נפגשנו אנשים, עכשיו התחלנו להתניע את הקמפיין, אז אנחנו נפגשים, ויש פה מוטיבציה כל כך גדולה לנוכח כל העבודה של השנה האחרונה, שאנשים שרוצים שנמשיך בתנופת העשייה. כמה זה שונה לגשת לבחירות, ואת מוותיקות יש עתיד, בין מה שהכרתם עד היום לבין כעת שאתם מפלגת שלטון? אני חושבת שהפעילים שלנו פה לא היו צריכים הוכחות לזה שאנחנו מסוגלים לעשות את העבודה לצד הטוב ביותר. אני חושבת שזה שהציבור בישראל נחשף גם ללפיד כמנהיג שמסוגל להוביל כזאת נבררת, שבמובן מסוים החזיק את הממשלה הזאת לאורך השנה האחרונה, הציבור רואה את המנהיגות, את היכולות, ואני רוצה לקוות שזה גם יתורגם לתמיכה בממשך הדרך. הבוקר ראינו מסיבת עיתונאים של בני גנץ וגדעון סער, הם בעצם מנסים אולי לנגוס בכם, לגרום לזה שיש עתיד לא תהיה מועמדת להרכבת הממשלה, זה משהו שהוא מטריד אותך? אנחנו עובדים עכשיו כדי להגדיל את כוחנו, כדי לשכנע, כדי להסביר למה מה שאנחנו מביאים במשך עשור, לא איזה מפלגת נישה. ראית שיש עתיד במסע של דרך שלך וגדלה, באיכות אנושית יוצאת דופן, בהצמדות לערכים, לא זיגזגנו, לא אמרנו שום דבר שהתחייבנו ושינינו את דעתנו, ואנחנו נעמוד למבחן הציבור, מי שרוצה מדינה יהודית דמוקרטית, עם הערכים שאנחנו מובילים אותם, בוא נדבר רגע על היום שאחרי, אתם בבחירות, אתם מקבלים את מספר המנדטים, לכמה הצופה שתגיעו? אני לא שמה מספר, אני חושבת שלפחות המספר שלנו היום זאת ועוד כמפלגת. זאת ועוד, וביום שאחרי אתם באים להקים ממשלה, השרה אורנה ברביבאי, איך מקימים ממשלה? בעבר אמרתם, יושב הראש של המפלגה, וכולכם דיברתם בכל אחד שאתם רוצים לשבת עם הרשימה המשותפת ביחד בקואליציה. ישראל? את עדיין חושבת שזה הדבר הנכון? זה לא מה שנאמר. אני חושבת שבעבר אמרו שלא נצליח לקום ממשלה, והפלא הזה של 8 מפלגות, כי עבדו ביחד עם דעות אידיאולוגיות ותפיסות אידיאולוגיות שונות, אבל הצליחו לקדם ממשלה שעשתה דברים נפלאים בשנה האחרונה, כמו שאז אמרו לנו. את חושבת שהממשלה הבאה צריכה להיות בתוך הרשימה המשותפת? אני לא חושבת שהמשותפת צריכה להיות חלק מהממשלה.
אני חושבת ששיתופי פעולה בכנסת בנושאים אזרחים... אוקיי, אז נעבור לאולפן, שאלה מלוסי, אנחנו איתך. כן, אבל רגע, שנייה, ישראל, תן לה לסיים משפט, אני פשוט לא מצליחה להבין שום משפט שלה עד הסוף. יקר שלנו, היא פשוט אמרה, התחילה לדבר על המשותפת, ואנחנו לא הבנו מה, בשיתופי פעולה עם המשותפת בכנסת. אוקיי, לוסי נוזפת בי מהאולפן, שהתשובה היא... נוזפת בו, איך? שהתשובה היא לא ברורה, האם אתם רוצים את הרשימה המשותפת, כן או לא, ואם לא, איך תקימו ממשלה? לא נשב עם הרשימה המשותפת. אני מסתכלת על מה איימן עודה אמר לאחרונה על נסראללה ולא הכיר בו כגוף טרור, ואיך הוא אומר לחיילים ולשוטרים שמגנים על אוכלוסייה ערבית לזרוק את הנשק שלהם. אני לא רואה שיתוף פעולה עם המשותפת. אני כן חושבת שבהיבטים של חקיקה בכנסת, כמו שהיה תמיד, אפשר לקדם נושאים, אבל המשותפת לא תהיה חלק מהקואליציה. וכפי שבעבר אנשים היו סקפטיים וחשבו שזה בלתי אפשרי, עובדה, הוכחנו אז ונוכיח בעתיד, בעזרת השם. ורם, מה לגבי רם? אוקיי, רגע, שאלה נוספת. לוסי שואלת על רם, הם מבחינתכם כן יהיו בממשלה? רם היו שותפים פעילים שלנו. אני חושבת שהבאס מביא אמירה שמסתכלת על ההקשר האזרחי ועל ההזנחה שלאורך שנים הייתה כאן בכל תחומי החיים. חינוך, עבודה, בהיבטים, אנחנו רואים את כל הפערים בהיבטים הכלכליים. אני רואה איפה המגזר הערבי נמצא ואיפה הוא צריך להיות בעבור החברה כולה, לא בעבור המגזר הערבי בלבד, ואני חושבת שבהחלט אפשר יהיה לקיים איתו. שרה ברביבאי, לסיום, את יכולה לחשוף לנו את הג'ינגל החדש אולי של יש עתיד? תישאר, תקשיב ותתוודע. שרת הכלכלה אורנה ברביבאי, תודה, תודה רבה לוסי, חזרה אליי. תודה רבה, ישראל, על השיחה הזאת. אתה כמובן תמשיך להיות שם הערב, אתה תמשיך לצייץ משם ולהעלות משם סרטונים, רק שלא תזמזם את הג'ינגל עד סוף הערב. בינתיים אנחנו רוצים להגיד תודה רבה לצופים ולשותפים של דמוקרטי TV. התוכנית והערוץ הזה אפשרי רק בזכותכם ובזכותכן. בימים כמו אלו הולכת ומתחדדת החשיבות של ערוץ תקשורת שלא מפחד להביע עמדה נחרצת בעד הדמוקרטיה ובעד שלטון החוק, בעד המאבק בשחיתות ובעד מגוון של דעות. מחר אנחנו עם תוכנית מיוחדת ל-17 שנים לתוכנית ההתנתקות, עם מגוון רחב של אורחים ודיונים מעניינים לגבי לאן הגענו בעקבות תוכנית ההתנתקות. בינתיים, סלמת.